זמרי בעם. פתחי וזמרי בעם. על הקו איתנו כמו כל שבוע חוקר המוזיקה דודי פתי מאיר, שלוקח נושא ותופר לנו ככה את כל המוזיקה סביב העניין הזה. דודי, בוקר טוב. בוקר נפלא, מה שלומכם? בסדר, אח, מה קורה? בסדר גמור, אז היום בגלל שאנחנו בימים סוערים וגשמים וסופות והמיית, אז שירי גשם. או, נפלא, כיף. יש שירים טובים. יש כל כך הרבה, אני לא יכולתי אפילו לבדוק, כאילו להספיק, כי אנחנו יכולים איזה 600 שירים יצאו על גשמים לאורך ההיסטוריה. אבל ניקח את העיקרים, למשל השיר של מאיה בוסקילה, אתם זוכרים את לילה סתווי, הלב? זה שיר גשם? זה שיר סתיו. הגשם יורד והלב הוא שיר גדול. וזה מתחיל עם שערה כזה. נכון. צביקה פיק. צביקה פיק אתה? נכון, צביקה פיק אתה. יופי, אחלה, אחלה. שיר גשם. גשם של מאיר בנאי כמובן. גשם של... שיר הגשם הקלאסי. כן. נכון, מאוהב בגשם של אופר לוי, אבל זה כבר שיר של... יום, מאוהב בגשם. זה בגשם נרטב, זה זה? בגשם נרטב, כן. זה שיר הסיור, אני חולה על השיר. אה, כן? שול חולה, טורף, טורף. מאיר בנאי כמובן גשם, זה באמת אחד השירים היפים. באמת. יש גם אלי לוזון משהו, לא? נכון. נכון, אלי לוזון עשה קאבר לבנזין, לגשם של בנזין. בנזין הקליטו בשנת... איך זה הולך? ברחובות, זה זה לא? כן, בדיוק. וואי, זה יפה זה. פולה אקספרס, מי שזוכר את הסרט, נכון? תגיד דודי, אפרופו חוקר מוזיקה, למה אלי לוזון לא מוציא שירים כבר הרבה זמן? הוא מוציא כל הזמן, הוציא לאחרונה מחרוזת. וואלה. לא הבנתי, הוא מוציא מראש מחרוזת? זאת אומרת, עוד לפני שיש את השירים? מחרוזת, והוא כאילו... הוא פה ושם כי הוא מקליט, אבל הוא כזה מתחת לרדאר, ונראה לי מבחירה. אחד הזמרים המטורפים שלו. כן, זמר ענק. כל ענק יש לו. כן. רמים וברקים של דויד ברוזה. איזה שיר יפה זה. כבש ה-16, לא? כן. חוקר מוזיקה. כן. דויד ברוזה זה לא גידי גוב? לא, זה דויד ברוזה. גידי גוב שרת בחורף, כן. היה גידי גוב גם ילדים כזה. הם ביחד שרים. הם ביחד. כן. שומעים לפי הרש. הרש. את הרם שרומים, איזה יופי. יש לנו עוד שיר, יש לנו זמן לעוד שיר? כן, כן. אמרת שהגשם ישטוף את הדמעות, אבל הגשם יפסיק והדמעות ממשיכות. שיר מאמן. אייל גולן, שזה באמת שיר מצמרר, אתניקס, בימי הזוהר, אבן חמה כמובן כתב את זה על... איזה אלבום זה היה? חברה שנפטרה מסרטן, והשיר הזה כל פעם מצליח לצמרר מחדש. יש גם... אמרת קר, קר שם בחוץ. מתי תינדי שהחיים? הגשם מתופף של אריק איינשטיין, ונוסעים במכונית הישנה, וזה, וסוג דבר. נכון, נוסעים במכונית הישנה, זה קלאסי. איפה הגשם? הגשם שוב יורד ולא רואים ממטר. גשם שוב ממשיך לרדת. זה כל השיר על גשם, אצלי הלך אבישר, הכל שם על גשם, כל הנסיעה היא גשם. יש הרבה, הרבה, הרבה שירי גשם. כן. יש גם את שנינו יחד, אחד מקריא אחד, שלום חנוך ושולחן. זה שלום חנוך? כן, בלהקת הנחל. שלום חנוך ושולחן, דואט. באמת? זה קרה ב-66. וואלה, איזה יופי. טופים. יפה. אבל זה יותר שיר קור. שיר חזק זה. בסיגליות אין גשם משהו עם כל נובמבר בלי ברכה? האמת, אני לא זוכר. אתה לא זוכר. יש את עננים עננים. זה אוכל את נובמבר. נכון, מירי נסיקה. עננים עננים. יש הרבה הרבה. כן, טוב. מבול, עכשיו דודו אהרון הוציא שיר בשם מבול. זה הטרנד. כן, מבול. יש גם את... חברים, אני חייב לסיים, אני מתנצל. טוב. טוב, אז תחות לנו. ביי. ביי. מה זה היה עכשיו? זה היה בלוק הזה. מה זה? חייב לסיים? מה יש לו פחות חשוב מאיתנו? יש גם את עננים התכנסו. כן, כן, בסדר, הוא ירד מהקו. הוא ירד מהקו, אין צורך להמשיך. אין צורך להמשיך עם הפינה הזאת, נו. הוא חתך אותך, הוא העיף אותך. זה השידור. הוא חייב לסיים, מה קרה? מה קרה, דודי פתי מאיר, שהיית חייב לרדת מהפינה? כן. מה זה?